listen. אני הולכת לשיר את השיר listen של ביונסה. מפחיד, כי המקורי הוא כל כך טוב. קטלין היא אש המשתוללת אצלי בנבחרת, והיום אני רוצה שקטלין תשיר שיר שקט, תשרוף את הבמה בעדינות. רגע, אל תתני ישר את כל התחמושת. כן. מפה אנחנו עולים עוד טיפונת, לא ישר 10 מדרגות, מדרגה אחת. אני מקבלת משרית ממש ביטחון. היא מלמדת אותי איך לקחת שיר ולבנות אותו כמו סיפור. אני מקווה שאני אצליח להראות לאנשים שיש לי צד אחר.